אוקיי, כולם פה? מצוין. אז בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסדנת PPM. אנחנו נסביר בסדנה הזאת איך אנחנו מנהלים את הפרויקטים שלנו בעצם במתודולוגיית פורטפוליו פרויקט מנג'מנט, בעצם איך מנהלים תיק פרויקטים. הסדנה הזאת היא לא רק שהיא מיועדת למתודולוגיה הזאת, היא בעצם גם אתם תבואו ותפגשו בעצם את היכולת לבוא ולנהל את הפרויקטים שלכם, בין אם זה לא משנה אם אתם אנשי שיווק, אנשי תפעול, פיתוח עסקי, מה שזה לא יהיה, לא משנה במה אתם עוסקים, הדבר הזה בעצם בא ופוגש אתכם ביום יום, במידה ואתם מדובר בעצם במצב שאתם מתנהלים עם המון המון פרויקטים. אז יאללה, בלי עיכובים נוספים, בואו נתחיל את הסדנה. נתחיל רק קצת בהיכרות קצרה. מי אני? אני הדר נתן טייב, אני מייסד ובעלים של מונרוק. אני יועץ ומלווה ארגוני, אני מהנדס תעשייה וניהול בתואר שני MSc מאוניברסיטת בן גוריון. יש לי ניסיון של מעל לעשור בעולמות התפעול, ויש לי נרטיב שאני הולך איתו כבר הרבה זמן, שזה לשנות את ההגדרה של המצוינות ממקום של ציונים למקום של עידוד סקרנות ורצון ללמוד. אז בואו נדבר גם קצת על מונרוק, בואו שתכירו אותנו. אנחנו עוזרים למנהלים ובעלי עסקים להשתלט על חוסר המיקוד שלהם והבזבוז בעסק, ובעצם להשיג את היעדים המרכזיים שלהם. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את זה באמצעות אימון ושינוי דפוסי חשיבה, באמצעות פיתוח מיומנויות, ובאמצעות הטמעת כלים טכנולוגיים כמו שאתם תראו עכשיו פה. אז כשאנחנו מדברים על הטמעת פתרונות טכנולוגיים, אנחנו בעיקרון מדברים על monday.com. בואו נסביר קצת מה זה monday.com למי שלא מכיר. פלטפורמת לניהול עבודה ומשימות, בשפה המקצועית זה נקראת WorkOS, Work Operation System. מערכת שמיועדת לניהול פרויקטים, קשרי לקוחות, שיווק, כספים וכולי. התאמה אישית של זרמי העבודה, workflow, מהרגע שבעצם אני בא ואני מהנדס ואני מדמיין בראש שלי את זרם העבודה, ככה אני בעצם יכול לבנות אותו. יכולת עבודה בצוות וממשקים מרובים, ותמיכה בשיטות שונות לניהול עבודה וניהול פרויקטים. זאת אומרת, יש שם את כל סוגי ניהול העבודה וניהול הפרויקטים שאתם רק יכולים לדמיין. וכמובן שאם אתם ממציאים משהו, אז מן הסתם היא גם מאפשרת לכם להמציא את הגלגל. מה שאנחנו נראה פה גם בהמשך, אנחנו גם באמת נדגים מספר שיטות ניהול עבודה וניהול פרויקטים יותר נכון. השותפות שלנו בעצם עם מאנדיי, אז בעצם השותפות שלנו עם מאנדיי מגיעה ממקום של הסמכה בניהול המוצר. אנחנו מוסמכים בניהול המוצר של ה-WorkOS, שזה המיין פרודקט שלהם, וגם על ה-CRM שלהם. אנחנו מוסמכים לאפיון, לפיתוח, בנייה של זרם עבודה, ומה המודל או המודל הנדרש, והטמעה מלאה בארגון. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו משתמשים בממשקים מרובים, ורסטיליות של המערכת לשיפור תהליכים בארגון. זאת אומרת, כל מה שקשור בין אם אנחנו רוצים לחבר את האוטלוק ומערכות כאלה ואחרות, או זום או כל דבר אחר, כדי שבעצם אנחנו נייצר מה שנקרא one stop shop. בעצם כל הדבר הזה אנחנו מחברים אותו אל תוך מאנדיי, ובעצם נותנים למערכת להיות המערכת הליבה שלנו בכל מה שקשור לתפעול העבודה. עלייה ברמת הפרודקטיביות, זה כמטרת על. וזה ההסמכות שלנו, כמו שניתן לראות, הסמכות בפרודקט, הסמכות ב-CRM, וכן הלאה וכן הלאה. אז מה האג'נדה? בואו נצלול קדימה, מה האג'נדה של הסדנה של היום. קודם כל נסביר מה זה אומר בכלל פרויקט, נסביר מה זה PPM, נסביר איך עובדים פרויקטים מנוהלי גאנט,
נסביר איך עובדים פרויקטים מנוהלי קנבן או לחלופין פרויקטים טכנולוגיים. מעבר על הפלואו ותהליך בפלטפורמת monday.com, אנחנו באמת גם נלמד אתכם איך מנהלים PPM באמצעות מערכת monday.com, ולבסוף סיכום ושאלות. אנחנו נשאיר גם מקום לשאלות בסדנה הזאת. אז בואו נצלול. בואו נדבר על מה זה פרויקט. כל תוצאה רצועה שהשגתה מצריכה יותר מצעד מעשי אחד. זה ציטוט של דיוויד אלן מהספר שלו לגרום לדברים לקרות. דיוויד אלן הוא יועץ ניהולי ויועץ עסקי מאוד מוכר, ובעצם הוא הגדיר פרויקט ככל דבר שבעצם אנחנו מגדירים לו יעד ובעצם לוקח יותר מצעד מעשי אחד לבצע אותו. זאת אומרת, אנחנו מגדירים את היעד ומפרקים אותו למשימות מרובות. דוגמה מאוד מעניינת זה בעצם OKR, Objective ו-Key Result. מה ה-Objective שאני בא ומגדיר לעצמי? לדוגמה, אנחנו צריכים להיות החברה המובילה בעולם הביטוחים. אז מה בעצם ה-Key Results שאני בעצם מחפש להביא? אני מחפש להביא X לקוחות, אני מחפש להביא Y הכנסות וכן הלאה וכן הלאה. ברמה של פרויקטים זה יכול להיות לדוגמה פרויקט לבנייה, אז מה בעצם האבני דרך שלי? הם בעצם ה-Key Result. הגדרת ציר זמן, דדליין, נתיבים קריטיים, וכמו שאמרתי מקודם, כן, גם אבני דרך. האימפקט והמטרה צריכים להיות מאוד ברורים, וניהול פרויקט הוא תחום, כמו שאמרתי מקודם, הוא תחום שנוגע בכל סיגמנט, בכל תעשייה, בין אם זה ייצור, שיווק, משאבי אנוש וכו' וכו'. דבר נוסף שנדבר עליו, בפרויקטים, ככל שאנחנו נפרק אותם יותר, אנחנו נדע להנהל אותם גם יותר. זאת אומרת, אני חוזר רגע לסעיף הראשון שדיברנו עליו, יש לנו מטרת על, ואנחנו בעצם מייצרים מה שבעצם אנחנו עושים, אנחנו עושים chunk down ומתחילים לפרק אותו לגורמים. ברגע שאנחנו מפרקים את הדבר הזה לגורמים, אנחנו בעצם יכולים גם לראות את ההתקדמות שלנו הרבה יותר מהירה, כי פתאום קל להגיע למטרה, קל לעשות דברים בצעדים קטנים. דבר נוסף, זה גם מעלה לנו הרבה, המון מה שנקרא את הדופמין. זה מאוד עוזר לקדם את העניינים. נמשיך הלאה. אז מה זה בעצם PPM? מה זה בעצם Project Portfolio Management? זה בעצם ניהול תיק, ניהול הפרויקטים שלנו. ניהול תיק פרויקטים, PPM, הוא ניהול מרוכז של קבוצה של פרויקטים. זאת אומרת, אנחנו לוקחים קבוצה של פרויקטים ומנהלים אותו בתוך תיק אחד. אנחנו מתעדפים, מתכננים ומבצעים את כל הפרויקטים בהתאם ליעדים הארגוניים הכוללים. אנחנו מנטרים ומבקרים את הפרויקטים כדי להבטיח שיש התאמה על המטרות, ואנחנו לא באמת מאחרים בפרויקט מסוים, או שאולי אנחנו בכלל לא צריכים להתעסק בפרויקט מסוים, ואולי צריך בכלל לשים אותו על הולד, כי הוא כרגע התעסקות בטפל ולא בעיקר. דבר נוסף, הגדלת האפקטיביות תוך כדי ביצוע אופטימיזציה של משאבים, וזה לגבי זה. פרויקטים מנוהלי גאנט. כמו שאתם רואים פה, ניתן לראות בגיף החמוד שמוצג לנו פה, זה בעצם תרשים גאנט. תרשים גאנט הוא תרשים שמבוסס על ציר הזמן, והוא בעצם מראה לנו את הקדימויות שלנו. כמו שאמרנו, משימות הפרויקט מאורגנות במבנה שמבוסס על ציר הזמן, זה ציר הזמן של הפרויקט. יש לנו סימון ברור של תלות בין משימות, של אבני דרך בפרויקט, ומועדים לסיום או התחלה. גם לגבי כל מה שקשור לתלות, אנחנו נראה את זה בהדגמה עוד מעט. דבר נוסף, הוא מאוד עוזר לי לזהות את צברי הבקבוק הפוטנציאליים שלנו ולהתאים את לוחות הזמנים בהתאם. עכשיו, פרויקטים מנוהלי קנבן,
פרויקטים מנוהלי קנבן הם פרויקטים שבעצם מגיעים מעולמות הניהול הרזה. פרויקטים מנוהלי קנבן זה בעצם שיטה של זרימת עבודה חזותית. לצורך העניין פעם היה בעצם לוח מאוד גדול שהיו קוראים לו לוח קנבן, ובעצם כל מחלקה או סטטוס או מה שזה לא יהיה, היה לו בעצם את הטור שלו. עכשיו הטור הזה הוא כמו מעין דלי, יכול להיכנס אליו מעין capacity מסוים. בוא נגיד לצורך העניין נעבוד לפי הפרויקטים הטכנולוגיים, כי זה מה שאנחנו נדגים עליו את הקנבן. לצורך העניין יש לנו 4 מחלקות בתוך ניהול פרויקט טכנולוגי. יש אפיון, יש פיתוח, יש בדיקות ויש הטמעה. לכל מחלקה לצורך העניין יש את המשאבים שלה, ואם לצורך העניין יש לי יותר משאבים בצוות הפיתוח מאשר בצוות האפיון, אני צריך לבוא ולהבין כמה בעצם פרויקטים אני יכול להכניס בתוך הדלי של האפיון, כמה אני יכול להכניס בתוך הדלי של הפיתוח. ברגע שאני מגדיר את ה-capacity של כל דלי, השיטת ניהול החזותית הזאת מאוד עוזרת לנו לנהל את הפרויקט כמו שצריך. אז דיברנו על משימות שמיוצגות ככרטיסים נעים בין עמודות, ובעצם משפר את הגמישות והתאמה לשינוי בסדרי העדיפויות, כי בעצם אנחנו יודעים לנהל את זה בצורה חזותית. זה מאוד עוזר להבין בעומס של המשאבים והצוותים, ומקדם שיתוף פעולה ושקיפות בין חברי הצוות. עכשיו בואו נגיע לחלק הכיפי, בואו נצלול להדגמה. אז כמו שאתם רואים פה, בואו נוודא רק שאתם באמת רואים. יופי, מעולה. בסדר, אז כמו שאתם רואים פה, זו מערכת monday.com. לטובת הסדנה אני הכנתי כבר כמה פרויקטים שעליהם נדגים, פרויקט אחד מנוהל לפי גאנט ופרויקט אחד מנוהל לפי קנבן. אז בעצם איך עובד כל הפלואו הזה שנקרא PPM? כשאנחנו רוצים לבקש פרויקטים בארגון שלנו, אנחנו מנהלים אותם לפי טופס בקשה. טופס הבקשה הוא בעצם אומר לי את שם הפרויקט. לצורך העניין, אני ארשום פה פרויקט א', אוקיי, בתמצית המנהלים אני מסכם את הדרישה לפרויקט, ותוצאות הצפויות. ברגע שעשיתי את זה, אני מגיש את הבקשה, והבקשה שלי עברה לבדיקה. מה קרה פה? אותו פרויקט שביקשתי, אני היוזם, הבקשה היא בסטטוס בקשה חדשה, תאריך הבקשה מתועד לנו, ובעצם אנחנו רואים גם מה תמצית המנהלים ותוצאות צפויות, וגם אני יכול לבוא ולהתחיל לבחון את הפרויקט הזה. ברגע שאני בוחן את הפרויקט הזה, אני כבר מעלה אותו לקבוצה הרלוונטית, ואני מתחיל לחקור. אולי אני צריך להתחיל לעשות הצעות מחיר, אולי אני צריך לאסוף עוד כמה חומרים לפני שאני מאשר את הדבר הזה, וברגע שאני נותן לו תקציב, אני יכול או לדחות את הבקשה הזאת לצורך העניין. זה לאו דווקא אומר שבקשה שנדחית היא בקשה שלא לא תענה לעולם, יכול להיות שזה לא רלוונטי לזמן הספציפי הזה, ואני יכול גם לאשר את הפרויקט. ברגע שאני מאשר, וזה החלק המעניין, יש לנו טמפלט של פרויקטים, ואתם תראו עוד מעט איך נפתח לנו גאנט שלם כאילו מאפס. הנה, כמו שאתם רואים, נוצר לנו בורד חדש, שהבורד הזה מכיל בעצם את כל מה שאנחנו צריכים לראות. את כל מה שקשור בשביל להתחיל לנהל את הגאנט של הפרויקט. אז בואו נמשיך הלאה רגע לניהול הפורטפוליו. ברגע שאישרתי פרויקט, הוא מגיע בעצם לפרויקטים בתכנון, כי השלבים הראשוניים בפרויקטים קודם כל לתכנן, עוד לפני שזה בכלל מתחיל להיות פרויקט בתהליך. יש לנו פרויקטים בתכנון, פרויקטים בתהליך ופרויקטים סגורים. לצורך העניין,
פרויקט, ברגע שעשינו את פרויקט א', אז כמו שאמרנו, גם פתח לנו לוח ספציפי פה. ובעצם מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים בעצם את כל הריכוז של צירי הזמן בפרויקט. לצורך העניין, אנחנו כבר נראה שבבניית מרלוג יש לנו, שזה פרויקט שמנוהל לפי גאנט, אנחנו נראה שיש לנו צירי זמן מאוד גדולים. לכל משימה בפרויקט יש ציר זמן משלו. ובעצם מה שבעצם מתבצע פה, אני בעצם משקף ומתכלל את כל ציר הזמן בשביל להבין, אוקיי, סך הכל הפרויקט הזה לוקח משהו כמו כ-230 ימים. דבר נוסף, אני גם מתכלל בפרויקטים אחרים את הסטטוסים. אני יכול לראות פה ש40% בסטטוס חדש, 20% בסטטוס QA, 20% בסטטוס פיתוח וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו בואו נתחיל לצלול לעומק. נתחיל בעצם בפרויקט של המרלוג, שהוא בעצם פרויקט שמנוהל גאנט, ונראה לכם איך זה נראה. אז כמו שאתם רואים, זה פרויקט המרלוג. יש את החלק של ההתנעה, יש את החלק של הבנייה, כל חלק בעצם אבן דרך, יצרנו לו קבוצה. יש לנו סטטוסים שונים, שבעצם אנחנו יכולים לבוא ולייצר אפילו עוד המון סטטוסים, לכל בהתאם ובמה שנקרא, אנחנו עושים את זה טיילור מייד, מה שבעצם אנחנו מתאימים את זה לכל ארגון ולכל פרויקט בפני עצמו. יש פרויקטים שרוצים את זה הכי straight forward ברמת אנחנו בתהליך, זה תקוע או שזה הושלם, ויש כאלה שיצטרכו 14 סטטוסים. כל ארגון והדרך שלו. יש לנו את מי אמון על כל דבר. זה בעצם להוסיף פה את היוזרים שבעצם נמצאים אצלנו במאנדיי. ואנחנו מתחילים לראות את ציר הזמן. ציר הזמן מופיע לנו כאן, הוא סוכם לנו אוטומטית את משך הימים, הוא אומר לנו כמה ימים נותרו. פה נגיד לצורך העניין מדובר במשהו שכבר עברו הימים, כבר מה שנקרא overdue, והדבר הכי חשוב פה זה בעצם התלות. בכל מה שקשור לגאנטים, חשיבות פה מאוד גדולה בעניין של התלות, ותכף אנחנו גם נראה את זה על גבי הגרף. לצורך העניין בחירה ורכישת האתר, לצורך העניין תכנון ועיצוב המתקנים והמחלקות, הם בתלות על בחירת ורכישת האתר. עכשיו, מה זה אומר תלות? אני לא יכול להתחיל עד שזה נגמר. זאת אומרת, finish to start. יש בעצם ארבעה סוגי תלות. יש finish to start, תסיים על מנת שאני אתחיל. יש תתחיל על מנת שאני אתחיל. יש תסיים על מנת שאני אסיים. ויש תתחיל על מנת שאני אוכל לסיים. זה בעצם התלות, סוגי התלות שניתן לבוא ולהגדיר. כמובן שלכל משימה יכול להיות יותר מתלות אחת, נגיד לצורך העניין, הקמת המבנה היא תלויה גם בתכנון והכנת המבנה וגם ברכישת החומרים, וכן הלאה וכן הלאה. ברגע שאנחנו מתחילים לעבוד על פרויקט, אנחנו מקבלים את תאריך ההתחלה, כמו שהוא מופיע פה, ואנחנו גם רואים מה סטטוס ההתחלה שלי. לצורך העניין, אני ב-late start. למה? כי התחלתי מאוחר. אבל אם אני אעשה את זה פה, ספר להניח שאני אהיה ב-early start. למה? כי התחלתי לפני הזמן. לצורך העניין, אם אני אסיים פה, סטטוס ההשלמה שלי יהיה late finish, כי תאריך ההשלמה שלי הוא אחרי ציר הזמן. ולצורך העניין, אם אני אשלים את הדבר הזה, אני אהיה ב-early finish, מכיוון שסיימתי לפני ציר הזמן. אני יכול גם בנוסף לצרף קבצים רלוונטיים בהתאם. ועכשיו הגענו לחלק המעניין באמת. בואו נציג לכם את הגאנט. אז בגאנט אני מייצר מה שנקרא AutoFit, ואני רואה חלוקה לרבעים. בעצם אני רואה את Q2 של שנת 24, Q3 של שנת 24 וכן הלאה וכן הלאה. ואנחנו רואים פה לפי ציר הזמן בצבעים שונים לפי הקבוצות.
זאת אומרת, מה שקשור לאבני הדרך של התכנון יופיע פה, ומה שקשור לאבני הדרך של הבנייה יופיע בצבע הרלוונטי שלו. וכמו שאתם רואים שדיברנו מקודם לגבי התלות, אז אותם חצים שמוצגים לי כאן בעצם באים ומציגים לי את ה... בעצם מציגים לי את התלות של כל משימה ומשימה. עכשיו, אם אני אגרור משהו שהוא בתלות על דבר מסוים, הוא גם יגרור בעצם אוטומטית, הוא יגרור אוטומטית את כל הגאנט קדימה. בעצם כל מה שקשור אליו ומסונכרן איתו בהיבט של התלות, כמו שראיתם עכשיו. דבר נוסף שלא התעכבתי איתו, זה מה שנקרא סאב אייטם, תתי משימות. נגיד לצורך העניין קבלת רישיונות ואישורים, אז אנחנו רואים שיש לנו המון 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 דברים שבונים את המשימה הספציפית הזאת. זה יכול להיות גם, זה גם נראה, אפשר לראות את זה גם בגאנט, גם בצורה הוויזואלית שזה באמת הולך קצת קדימה, ואז בעצם ניתן לראות שזה תת משימות שקשורות למשימה הזאת. דבר נוסף, זהו, זה בעיקרון הגאנט. מאוד קל בעצם לעבוד איתו, מאוד נוח בייחוד פה במערכת ובפלטפורמה של monday.com. ובואו נעבור רגע לפרויקט הטכנולוגי, שבעצם הטמעת מערכת WMS. לצורך העניין, כמו שאמרתי מקודם במצגת, פרויקטים טכנולוגיים לרוב, אנחנו נגדיר אותם בארבע שלבים. שלבי אפיון, שלבי פיתוח, שלבי בדיקות, שזה QA, ושלבי הטמעה. לצורך העניין, סתם בשביל ההדגמה, אנחנו מדברים על פרויקט של מערכת WMS, עם מספר מסוים של מודולים לספירות מלאי, ניהול עבודות ערך מוסף, החזרות, קליטה, ליקוטים וכן הלאה. מה שאני רוצה להראות לכם, זה איך אנחנו מנהלים את הדבר הזה בקנבן. לצורך העניין, כל מה שחדש, כל מה שבסטטוס חדש יופיע לי כאן. בעצם עוד לא התחלתי לעבוד עליו. וכמו שאמרנו, נגיד לצורך העניין, מודל ההחזרות עבר לשלבי האפיון, אז בעצם הוא גם אוטומטית יעבור במיין טייבל שלנו, בטבלה המרכזית, הוא יעבור אוטומטית לקבוצת האפיון. מסטטוס חדש הוא יעבור לסטטוס אפיון. הנה, ואם העברתי אותו גם שם, אז הנה, בעצם הכל עבר לסטטוס אפיון. אז מה שאני בעצם מנסה להראות כאן, זה שברגע שאנחנו מעבירים את זה, זה משנה את הסטטוס, וברגע שזה משנה את הסטטוס, האוטומציות של מאנדיי, שלצורך העניין, כל אחד מכם יכול להגדיר את זה. לגבי אוטומציות, ניגע בזה בסדנה אחרת שמדברת נטו על מאנדיי. אבל כמו שאמרנו, סתם לצורך העניין, אם סיימנו לאפיין את מודל ההחזרות, ואני מעביר אותו לפיתוח, אוטומציה שעשינו זה הגדרנו אותי, לצורך העניין, כמי שאמון על הפיתוח. ברגע שאני מסיים את הפיתוח, ברגע שזה מגיע לסטטוס פיתוח, אוטומטית הוא יודע לשייך אותי. דבר נוסף אנחנו יכולים לעשות על מי שאמור לעשות QA, כמובן שזה יישאר כרגע אני, כי לא הגדרתי את זה, לא הגדרתי מישהו ספציפי על QA, אבל זה פשוט יעשה את זה ככה. אז אנחנו מעבירים כל פרויקט מסטטוס לסטטוס, ובעצם זה מייצר לנו מה שנקרא כלי מאוד ויזואלי ומאוד נוח לנהל את הפרויקטים שלנו. זה לגבי הקנבן. עכשיו נחזור אלינו למצגת. נראה רק שאתם רואים, אוקיי, מעולה. אוקיי, אז קודם כל, אם יש לכם שאלות ואתם מתביישים, בנוסף לזה גם אני מאוד אשמח, אז תסרקו את הברקוד פה, ובמקביל,
אתם לא חייבים לעשות את זה עכשיו במקביל, אבל תסרקו את הברקוד ונשמח מאוד שתיתנו משוב אחרי הסדנה, או שתשאלו שאלות, אני בכיף מקבל את זה אליי למאנדיי אצלי, ואחרי זה אני עובר עליהם ומחזיר תשובה לכל אחד. אז לסיכום, אמרנו ש-PPM מתמקד באישור קו אסטרטגי וניהול מרוכז של תיקי הפרויקטים שלנו. תרשימי גאנט הם שימושיים עבור פרויקטים עם משימות מוגדרות היטב, זרימות עבודה שהן עוקבות, וקנבן הוא אידיאלי עבור פרויקטים שדורשים גמישות, הסתגלות וניהול זרימת עבודה בזמן אמת. זהו חברים, שאלות? אני סוגר עכשיו את ההקלטה ואני זמין לשאלות. רגע, אני כבר סוגר את ההקלטה ואני פותח את המיוט.